אבא שלי לא היה צריך לגמור ככה את חייו. הם גמרו לו את החיים, הם פשוט גמרו לו. זה לא מוות טבעי. נתקלתי במקומות שקלעו שלושה זקנים כמעט בצינוק. נתקלתי במקומות שהשאירו אנשים בהזנחה רפואית וסיעודית קשה, שאנשים האלה פשוט הייתי צריכה להעביר אותם באמבולנס באותו פינוי מיידי, והם שרדו רק יום אחד בבית החולים ונפטרו לצערי. כמה אנשים יש לך בצוות? בצוות, בפיקוח? כן. יש לנו 5 מפקחים מחוזיים בפועל. כמה בתי אבות יש בכל ישראל? 200. באיזו תדירות מגיע פיקוח לכל אחד מבתי אבות בארץ? בממוצע 3 פעמים בשנה. אני לא מאמינה בבתי אבות. לא מאמינה. מי שיכול להחזיק את ההורים שלו בבית, שיחזיק את ההורים שלו בבית. ומי שלא יכול, שידע שהוא שולח אותם לזירת קרב? שולח אותם לשדה קרב. פשוט שולח אותם לשדה קרב, כן. הכל יכול לקרות שם.